פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת צו שנת תשפ"ב. אנחנו נדבר כמה וכמה דברים בענייני פרשת שבוע ולאחר מכן נדבר על ענייני הפורים. בשנה פשוטה פרשת צו בדרך כלל היא השבת המקדימה את חג הפסח, כמו שכותב הטור, פקדו ופסחו, פרשת צו פקודה ואחרי זה פסח, ובמעוברת, כאשר השנה היא שנה מעוברת, סגרו ופסחו, סוגרים את המצורע ואחרי זה פסח. השנה אנחנו נמצאים בשנה מעוברת, ולכן השבת אנחנו נקרא פרשת צו, וזה יהיה השבת שלאחר פורים בעזרת השם. נעמוד על נקודה אחת בפרשת השבוע ונחבר אותה ברצות השם יתברך, נחבר אותה לענייני הפורים. וידבר השם אל משה לאמור, זה קורבן אהרון ובניו אשר יקריבו להשם ביום הימשך אותו, עשירית היפה, סולת, מנחה, אומרת התורה, מחציתה בבוקר ומחציתה בערב. על מחבת בשמן תעשה, מרובכת תביאנה, תופיני מנחת פיתים תקריב ריח ניחוח להשם. והכהן המשיח תחתיו מבניו יעשה אותה חוק עולם להשם, כליל תוקטר, וכל מנחת כהן כליל תהיה לא תאחל. התורה עוסקת במנחה שנקראת מנחת חביתין. מנחת חביתין היה מנחה שעשויה מסולת, היה מביא אותה כהן הדיות ברגע, כל כהן ברגע שנכנס לעבודה היה מביא מנחת חביתין. את מנחת חביתין היו מחכים לשתיים, חצי ממנה בבוקר וחצי ממנה בערב. הכהן הגדול היה מקריב את המנחה הזאת מדי יום. בכל יום היה מקריב מחציתה בבוקר ומחציתה בערב. והשאלה שכל אחד שואל את עצמו, למה הקורבן הזה חצי ממנו בבוקר, חצי ממנו בערב? מה המטרה של הקורבן הזה? למה נעשה בצורה הזאת? את השאלה הזאת עומד עליה בהרחבה האברבנל, ומביא עליה תשע תשובות. תשע תשובות מדוע הכהן הגדול מביא מנחת חביתין, מחציתה בבוקר, מחציתה בערב. התירוץ הראשון שהוא אומר, כדי שיקשט את עצמו בכל יום שתי פעמים. למה? כמו שכתוב בפסוק, שוט עצמך תחילה ואחר כך שוט אחרים, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, ויען וביען, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, ראוי למי שעיני כל ישראל עליו לכפר באדם, ויהיה נקי תמיד מכל חטא, וזה על ידי הקורבן. כידוע לכולם שביום הכיפורים, כאשר הכהן מביא את הקורבן, דבר ראשון וכיפר בעדו ובעד ביתו, ורק לאחר מכן, בעד כל קהל ישראל. קודם כל, הוא מכפר על עצמו, ויות וקודם כל הוא מכפר על עצמו, לכן נאמר כאן בפסוק, שוט עצמך תחילה, ואחר כך שוט אחרים. התשובה השנייה, כדי להישיר את החוטים לפשפש במעשיהם ולשוב אל השם ולהקריב קורבנותיהם לפניו. כי אומרו, הנה הכהן הגדול מחפר בעד נפשו בוקר וערב. אם הכהן הגדול, האיש הקדוש ביותר מבני אהרון הכהן, מחפר על עצמו בוקר בערב, מה נעשה אנחנו? אם הוא מחפר על עצמו, הלכת כמה וכמה שאנחנו צריכים לחפר על עצמנו. הגימל, כדי שלא יתביישו החוטים מהקריב קורבנותיהם, בראותם שהכהן הגדול מביא בעד נפשו שתי כפרות בכל יום ערב הבוקר. אם אתה מביא קורבן אתה מתבייש, כולם יודעים שעברת עבירה. אבל אם אתה רואה שהכהן הגדול מביא מנחת חביתין בכל יום, בוקר וערב, אם הוא לא מתבייש להביא קורבן מנחה בוקר וערב, מה יש לי להתבייש? ושלא יתביישו העניים והאביונים בעשירית היפה סולת. אומר האברבנל, זה הרי לא קורבן של בעל חיים, זה סולת, זה דבר פשוט. אדם אני מביא לקורבן סולת, אומר זה בושה, אני מביא סולת, זה מה שאני מביא לקדוש ברוך הוא. אומר אל תתרגש, הכהן הגדול גם כן מביא סולת בכל יום, מחציתה בבוקר, מחציתה בערב, בכל יום, והיות והבקשה הזאת שהכהן מקריב גם גורם לאנשים, אומר אם הוא מקריב אז מה יש לי להתבייש. הדבר החמישי, כדי להיכנס לפני השם בענווה ובסימני דלות, כי אני ואביון אני אצטער לפני אדון קול. אתה בוא לפני הקדוש ברוך הוא שלא תתגאה, שתבוא בענוותנותך, בענווה, ולכן על ידי הענווה שאתה משתמש בענו, אתה מביא את הקורבן הזה שהוא סולד, בזה אתה בא בענוותנות, אתה לא בא בדמידת הגאווה, וזה הדבר החשוב שיש כאן. דבר נוסף הוא אומר, במה שהיה הכהן הגדול ובניו בכל יום אוכלים הנותרות ממנחות ישראל, מה שהיה נשאר מן המנחות היו אוכלים הכהנים, כמו שנאמר, והנותרת מן המנחה לאהרון ולבניו,
רצה הקדוש ברוך הוא שיקריב משלו מנחה בשכול יום, וישרפנה כליל, הוא מביא כל יום מנחה, לא אוכלים את זה, זה נשרף כליל, לא נשאר מזה כלום, להורות כי אכילתו את המנחה איננה כדי למלא את אהבת בטנו בחינם. זה לא סתם כדי למלא את הבטן שלו, רק לעשות מאמרו ומצוותו, שהרי הוא מקריב בכל יום מנחה שלמה, הוא מקטירה כולה לגבוה. אז הקדוש ברוך הוא עכשיו אומר, המנחה הזאת עולה כליל. אומר הרמב״ם, במורה נבוכים, אם הכהן הגדול היה מביא מנחת חביתין והיה אוכל אותה, איך זה היה נראה? שהוא מכין לעצמו ארוחת ערב. אם הוא מכין לעצמו מנחת חביתין וחצי הוא אוכל וחצי זה, זה נקרא שהוא אוכל ארוחת ערב. אז מה עושים? לכן אמרה התורה, הקורבן שלו עולה כליל, לא נשאר מזה שום דבר, ככה מביא, כך מביא הרמב״ם במורה נבוכים. תשובה נוספת, אומר הרמב״ם, אומר הברבנל, להודות להשם במנחה על כל מתנות הכהונה שנתן לו לזרו בגבולים ובמקדש. יש לנו 24 מתנות כהונה, ואתה רוצה, הכהן רוצה להודות לקדוש ברוך הוא על כך שהקדוש ברוך הוא נתן לכהנים את המתנות כהונה, אז כל יום מביא מנחת חביתים כמייצג של כל הכהנים בעניין הזה. דבר נוסף הוא אומר, לפי שהכהנים היו קומצים תמיד המנחות, כהן מביא מנחה, הוא קומץ אותה באצבעות שלו, ומנגב בשני האצבעות, כמו שאנחנו למדנו היום בגמרא מסרת מגילה, שהמן נכנס לקחת את מרדכי לרכב על הסוס, הוא מצא את מרדכי מדגים בפני 22 אלף תלמידים, איך עושים את הקמיצה, בדיוק באותו רגע נכנס המן, ונכנס המן והוא רואה אותו, שואל אותו, מה הוא הראה לכם? אמר, היום היו מקריבים את העומר, והוא הראה איך היו עושים את המנחה, איך היו קומצים ממנה את הקמיצה. אומר הספר הברבנל, שהכהן קומץ את המנחה, הוא מוריד משני הצדדים, לפעמים אולי הוא הוריד יותר מדי, ואם הוא הוריד יותר מדי, אז מה קורה? אז הוא פחת מהקורבן של הקדוש ברוך הוא. לכן ציווה הקדוש ברוך הוא, היות והוא לא החסיר, על ידי זה שהוא הוריד יותר מדי, אז הוא החסיר מקורבנו של הקדוש ברוך הוא. היות והוא החזיר מקורבנו של הקדוש ברוך הוא, לכן ציווה להביא מנחת חביתין בכל יום, כדי לחפר על העניין הזה, אם הוא קצת הוריד מקורבן המנחות, לכן מביא את המנחה הזאת. הדבר התשיעי שרצה הקדוש ברוך הוא שבכל יום, יהיו קרבים לפניו קורבן יחיד וקורבן ציבור. הקדוש ברוך הוא רצה שבכל יום יקריבו לו קורבן יחיד וקורבן ציבור. קורבן ציבור זה תמיד של שחר ותמיד של בן הארבעים, כמו שנאמר בפסוק, את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בן הארבעים. זה הקורבן שהוא קורבן ציבור בכל יום. רצה הקדוש ברוך הוא כמו שמביאים קורבן ציבור, ככה יביאו גם קורבן יחיד בכל יום. מה הקורבן היחיד? מביא הכהן הגדול קורבן מנחה, וזו המנחה הזאת נקראת מנחת חביתין, מחציתה בבוקר ומחציתה בערב. עד כאן הדברים שכותב הברבנל. ממילא יש לנו נציגות גם לקורבן ציבור, גם לקורבן יחיד, וזה נעשה בכל יום. וכאן מוסיף הברבנל עוד נקודה אחת, שהיא חשובה לנו להמשך העניין בעניין פורים. והיה זה, לפי שאהרון עשה את העגל. אהרון הוא זה שעשה את העגל, כמו שנאמר, והשליחהו באש ויצא העגל הזה. משה רבינו שאל אותו איך יצא העגל, והוא אמר לו, זרקתי באש את הזהב, ויצא העגל הזה החוצה. והאבון ההוא, כותב לנו, כותב הברמנל, היה שמור לדורות. החטא הזה של חטא העגל לא נגמר עד עצם היום הזה, שנאמר, וביום פוקדי, ופגדתי עליהם חטאתם, ואין לך פורענות שבאה על ישראל, שאין בו קצת מפיראון חטא העגל. לכך ציווה השם שיהיה הכהן הגדול, שהוא במקומו של אהרון הכהן, הכהן הגדול הוא הרי מחליף את אהרון הכהן, מקריב ערב הבוקר קורבן כדי להגן על עם ישראל מהאבון ההוא. ובעבור שאין הקדוש ברוך הוא פוקד כל האבון ההוא בבת אחת, אלא קצת קצת, ציווה הקדוש ברוך הוא להביא מחציתה בבוקר ומחציתה בערב. עד כאן הדברים שכותב הברבנל. החינוך במצווה קופלמדי, שמדבר על מנחת חביתים, כמעט כותב את אותם דברים. שנסתבינו שיקריב הכהן הגדול מנחה בכל יום, פעמיים, בבוקר ובין הארבעים, שנאמר זה קורבן אהרון אשר יקריבו להשם, והיא נקראת חביתי כהן גדול, ונקראת גם כן מנחת כהן משיח. ומשורשי המצווה, לפי שהכהן הגדול הוא השליח בין ישראל לאביהם שבשמיים, כלומר, כי הוא הנושא תפילה אליו יתברך בעדה, מי שמתפלל בעם ישראל, מי שלוקח את כל האבונות של עם ישראל ומחפר עליהם ביום הכיפורים, זה הכהן הגדול, עיקר עבודה ביום הכיפורים בכפרת עם ישראל, הוא הכהן הגדול, והוא מתפלל אליו, הוא מתפלל באדם, ועל ידי תפילותיו ומעשה קורבנותיו הם מתכפרים, ולכן ראוי לאיש כזה להיות לו קורבן מיוחד תמידי,
כמו תמידי ציבור, וכמו שהתמידים שניים ליום, נתחייב גם כן הוא להקריב מנחתו פעמיים ביום. כעת כאן הדברים שכותב אחינו במצווה קוף למדבר. רק יש שאלה, הערה נוספת, ובזה סיימנו את הקטע הזה, בספר טיפה מן הים, הוא רוצה להסביר למה מנחת חביתין מביאים אותה בכל יום, מה העומק שמונח בעניין הזה. והוא אומר דבר מעניין מאוד. הוא אומר, הרי הכהן ההדיוט מביא מנחת חביתין, מביא מנחת חביתין בפעם ראשונה שהוא נכנס לעבודה. היות והוא נכנס פעם ראשונה לעבודה, הוא מביא מנחת חביתין. כהן הגדול מביא בכל יום. אומר, למה כהן גדול מביא בכל יום? הרי פעם אחת יש לנו, והיות ויש פעם אחת, לא צריך. היות ויש פעם אחת, אז אתה לא צריך להביא כל פעם. שמה כהן גדול מביא כל פעם? כך הוא שואל, שאלה יפה. אומר הספר, טיפה מן הים, אומר דבר נפלא. הוא אומר שהכהן הגדול בכל יום מתעלה. כל יום יש לו דרגה שהוא מתעלה, והיות והוא מתעלה בכל יום, כל יום יש לו דרגה נוספת, היות והוא מתעלה בכל יום, לכן הוא מביא בכל יום מנחת חביתין. משל, למה הדבר דומה? אומר הספר, יש תמיד דבר נכון. הכהן הגדול היה תובל ביום הכיפורים חמש תפילות. מה זה ליל הסדר? חמש תפילות בכל יום הכיפורים. הוא שואל, למה ביום הכיפורים יש לנו חמש תפילות? מה אתה תובל חמש פעמים? הכהן לא נטמע. אם הכהן לא נטמע, בשביל מה צריך לטבול? אז הוא אומר, כל רגע ביום הכיפורים הוא עולה בעוד דרגה, ועולה בעוד דרגה, ומתעלה בעוד דרגה. היות הוא עולה ועולה ועולה בדרגות נוספות, כל עלייה בדרגה מחייבת אותו בתפילה. זה מה שהוא אומר. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. אומר הספר טיפה מן הים, הכהן הגדול בכל יום הוא לא מה שהיה אתמול. אתמול הוא היה בדרגה מסוימת, עבד בעבודה כהן גדול, היום הוא יותר גבוה. היות והיום הוא נתעלה יותר גבוה, אז הוא מביא מנחת חביתין, כי לא היום יש לו התחלה חדשה. הוא סומך את דבריו על רעיון נפלא שמופיע בספר נקרא סידורו של שבת, בחלק ב' דרוש ג'. הוא מביא שמה שרבינו סעדיה גאון התארח אצל אכסנאי אחד, התארח בבית אכסניה אחד, נו קיבלו אותו, כמו כל אכסנאי שמקבל אורח, משלם כסף, משלם $100 ללילה או $200 ללילה, הוא מקבל אותו יפה, הכל בסדר גמור, נפלא ביותר. אומר הספר סידורו של שבת, הוא נח שם שלושה שבועות, פתאום מגיע אורח אחד למלון, אומר לו, אדוני, בעל המלון, אתה יודע מי זה שאני מתארח פה? אומר לו, מי זה? הוא אומר, זה שמתארח פה זה רבנו סעדיה הגאון. הוא אומר, מה? סעדיה, לא ידעתי, הוא אומר, חשבתי, הוא סתם בן אדם, מה להתארח פה? קיצר, הוא ניגש אליו, בעל המלון, ואומר לו, סליחה, כבוד הרב, לא ידעתי שאתה רבנו סעדיה הגאון. הוא אומר, ואם היית יודע? הוא אומר, הייתי מכבד אותך אחרת. הוא אומר, מה היית מכבד אותי אחרת? כיבדת אותי, יוצא מן הכלל, אין לך מה לכבד אותי יותר, עשית את הדבר הכי טוב. הוא אומר, לא, בכל אופן. הוא אומר, אין לך מה לכבד אותי, מה היית עושה? חביתה משמונה ביצים, לא הייתי אוכל איזה בנקו, אז מה היית מכבד אותי יותר? הכל בסדר גמור. הוא אומר, ברגע שנגמר, ברגע שרבינו סעדיה הגאון גמר את השהות שלו במלון, הוא ניגש אליו והתחנן, אמר, תעשה טובה, תמחה לי. הוא אומר, על מה? שלא כיבדתי אותך כמו שצריך. הוא אומר, על מה יש לך לכבד אותי כמו שצריך? הוא אומר, על זה שאתה רבינו סעדיה הגאון, אם הייתי יודע מלכתחיל, אומר, מה היית עושה? הוא אומר, הייתי מכבד אותך יותר, לא ידעתי. בסדר, אמר, אני מוכל לך, הכל בסדר. רבנו סעדיה הגאון חזר הביתה, התחיל לעשות סיגופים. סיגופים. שאלו אותו התלמידים שלו, רבא, מה קרה? מה אתה עושה סיגופים? איזה עבירות עשית שם בחופש? הוא אומר, לא עשיתי שום עבירות, אז מה הסיגופים? הוא אמר, בעל בית המלון לימד אותי, שהוא אמר, לא ידעתי שאתה רבנו סעדיה הגאון. אם היית יודע שרבנו סעדיה הגאון, הייתי מכבד אותך ביותר. פירוש הדבר, בכל יום שאני עובד את הקדוש ברוך הוא ולומד יותר תורה, אני מכיר את הקדוש ברוך הוא עוד יותר. אז למה לא כיבדת אותי לפני זה כמו שאתה מכבד אותי היום? סימן שמה? היית צריך לכבד אותי כמו שאז כיבדת אותי. ולכן הוא אומר, עכשיו אני עושה תשובה חדשה. על מה התשובה החדשה? שאני ברוך השם עכשיו למדתי להכיר אותו יותר, ואני עושה תשובה על זה שלא כיבדתי אותו קודם. אלה הדברים שכותב הספר סידורו של שבת, וככה מופיע בספר טיפה מן הים להסדיר את הדברים. אני רוצה ברשותכם להגיע מפרשת השבוע, מקורבן מנחת חביתין לפורים. תשאלו אותי מה קשור מנחת חביתין לפורים, אבל בוא בעזרת השם, בוא נלמד את הדברים בסייעתא דשמיא, ויש לנו כאן מרגלית נפלאה ביותר. על הפסוק הזה, זה קורבן אהרון, שמופיע כאן בפרשה שלנו, על מנחת חביתין, מביאים חז"ל במדרש, ויקרא רבה פרשה ח', מביאים חז"ל, רבי לוי פתח, הוא מביא פסוק בתהילים מזמור עין ה', כי האלוקים שופט, זה ישפיל וזה ירים, כי האלוקים שופט, זה ישפיל וזה ירים. רבי יונה
פתח קרא בישראל. רבי יונה אמר, הפסוק הזה מדבר על עם ישראל. שמה? בלשון זה הושפלו ובלשון זה הורמו. בלשון זה הושפלו שנאמר, כי זה משה האיש לא ידענו מהיה לו. ובלשון זה הוגמהו שנאמר, זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל. אומרים חז"ל, ההשפלה של עם ישראל הייתה במילה זה, וההתרוממות של עם ישראל הייתה במילה זה. כך מביאים חז"ל, דבר נפלא. ההשפלה של עם ישראל, שהם רקדו מסביב לעגל ואמרו, זה אלוהיך ישראל אשר אלוך מארץ מצרים, כי זה משה איש לא ידענו מה היה לו. מה התיקון שלהם? בזה הוגבהו, איפה הגבהה? שנאמר, זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל. בלשון זה הושפלו ובלשון זה הורמו. רבונן פטרי, רבנן, פתחו בארון הכהן. מה פתחו בארון הכהן? בלשון זה הושפל ובלשון זה הוגבה. בלשון זה הושפל שנאמר, זה קורבן אהרון ובניו, ובלשון זה הוגבה, בלשון זה הושפל שנאמר, ויצא העגל הזה, ובלשון זה הוגבה שנאמר, זה קורבן אהרון ובניו, מחציתו בבוקר ומחציתו בערב. רבותיי, נלמד פסוק במנחת חביתין ותשמעו מה חז"ל לומדים מזה. עם ישראל חטא בחטא העגל. החטא העגל, חז"ל לוקחים אותו מהמילה זה. שם נמצא חטא העגל. איפה הוא נמצא? עם ישראל אמר, משה רבנו איננו. מה כתוב? כי זה משה האיש לא ידענו מה היה לו. זה ההתחלה של חטא העגל. אם זה ההתחלה של חטא העגל, בלשון זה הוגבהו. שמה? זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל. יוצא שמחצית השקל הוא כפרה על חטא העגל. בלשון זה הושפלו, בלשון זה הורמו. רבונן אמרי, רבונן אומרים, בלשון זה הושפל אהרון. משה רבינו שואל אותו, תגיד, איך יצא העגל החוצה? אמר לו, והשליחהו באש ויצא העגל הזה. במילה זה יצא העגל החוצה. בזה הוא הושפל, בזה הוא הורם. שנאמר, זה קורבן אהרון ובניו. אהרון ובניו הביאו את הקורבן הזה, זה הקורבן הזה, זה הנחמה של עם ישראל. בזה עם ישראל, אהרון הכהן הוגבה. תשימו לב לדבר מעניין מאוד. מעניין שהמפרשים לא ראיתי עומדים על זה. הכפרה של עם ישראל, ממה שנאמר, כי זה משה איש לא ידענו מה היה לו, במה הכפרה? במחצית השקל. מחצית השקל הוא מהווה כפרה על חטא העגל. באהרון הכהן, בלשון זה הושפל ובלשון זה הורם. איפה הוא מביא הכפרה שלו? במנחת חביתין. מה יש במנחת חביתין? מחציתה בבוקר ומחציתה בין הארבעים. גם הכפרה של משה רבינו, וגם הכפרה של אהרון הכהן, וגם הכפרה של עם ישראל, הוא בחצי. אתה מוצא את זה, יש דבר אחד, אתה מוצא דבר ברור. למה זה בחצי? אולי אפשר להשתמש בכל מה שחז"ל אומרים על מחצית השקל. מה אומרים על מחצית השקל? לפי שחטאו בחצי היום שנאמר, ויהי כי בושש משה לרדת מן ההר, אותו חצי נמצא גם כאן. או לפי שבחצי של חטא העגל נשים לא השתתפו, שנאמר ואישה בכל אלה לא מצאתי, אז הכפרה נעשית בחצי. אבל תשימו לב למחנה המשותף שיש כאן. רבותיי, אלה הדברים, בואו נלך לדבר נפלא. בגמרא, במסכת מנחות, אומרת הגמרא מנחות נון ג', יבוא זה ויקבל זאת מזה לעם זו. יבוא זה, זה משה. דכתיב, כי זה משה האיש לא ידענו מה היה לו. ויקבל זאת, זו התורה, שנאמר וזאת התורה אשר שם משה. מי זה? זה הקדוש ברוך הוא, שנאמר, זה כלי וענווהו. לעם זו, עם ישראל, שנאמר, עם זו קנית. ככה חז"ל דורשים בגמרא מנחות בדף נון ג'. חז"ל הקדושים מכנים את הקדוש ברוך הוא בשם זה. קדוש ברוך הוא קוראים לו זה. איפה מצאנו? אומרת הגמרא בבבא בתרא, חמש עבירות עבר עשיו באותו יום, ביום הזה שאברהם אבינו נפטר, והוא חזר מן השדה עייף. חז"ל שואלים, איך הג'ינג'י הזה התעייף כל כך מהר? הוא היה בסך הכל בחור בן 15, מה חזר עייף? מה קרה? אומרים חז"ל, חמש עבירות עבר באותו יום. אחד העבירות שהוא עבר, הוא כפר בעיקר. מאיפה אתה יודע שהוא כפר בעיקר? שנאמר, ולמה זה לי בכורה? אז איפה אתה רואה שהוא כפר בעיקר? ונאמר, זה כלי וענווהו. סימן שהוא כפר בקדוש ברוך הוא. נפלא ביותר. במדרש כלקח טוב, ולמה זה לי בכורה, ולמה אמר זה, ולמה לי בכורה, מה זה זה? אין לי חלק בקדוש ברוך הוא שנאמר, זה כלי וענווהו. אומר כד הקמח, רבותיי, פורים, אומר כד הקמח, וכפר המן בעיקר, המן גם כפר בעיקר, שנאמר, וכל זה איננו שווה לי,
והוא בלשון זה כלי וענווהו, בעבור זה עשה השם לי בסתי ממצרים. גם המן כפר במה? גם הוא כפר בעניין של האמונה בקדוש ברוך הוא. אומר ילקוט המכירי, ויאמר יעקב כאשר ראה מחנה אלוקים זה. אומר הספר ילקוט המכירי, מחנה אלוקים אלו המלאכים. זה הקדוש ברוך הוא שנאמר, זה כלי וענווהו. ופסיקתא רבתי, כל מה שאמר לך אביך, חייב אתה לשמוע לו. אם יאמר לך תשתחווה לעבודה זרה, לא תשמע לו. למה? שנאמר, שמע לאביך זה ילדך, שלא תכפור, שנאמר, זה כלי וענווהו. למדנו שמה? שהמילה זה שמו של הקדוש ברוך הוא. באים חז"ל במדרש פרשת תצווה, בדרך כלל פרשת תצווה היא המקדימה את פורים בשנה פשוטה. יש לנו פרשת תרומה, אחרי זה תצווה היא המקדימה את פורים בדרך כלל. אומרת התורה, וזה אשר תעשה להם לקדש אותם, אתה רוצה להתחיל את העבודה במשכן, זה אשר תעשה להם לקדש אותם, לקח לי פר אחד בן בקר, ואילים שניים תמימים, אומרים חז"ל על זה. וזה הדבר, הקדוש ברוך הוא נקרא זה, שנאמר זה כלי וענווהו, ומשה רבינו נקרא זה, שנאמר כי זה משה האיש, וישראל אומרים שירה בזה, שנאמר זה כלי וענווהו, וקיבלו את התורה מזה, שנאמר, כתוב מזה ומזה, הם כתובים, ולא עשו עגל אלא בזה, שנאמר ויצא העגל הזה, וירד משה מן הרקיע בזה, שנאמר קום רד מהר מזה, ולא נתכפר לישראל אלא בזה, שנאמר זה ייתנו, ולא נתכפר לאהרון אלא בזה, שנאמר זה קורבן אהרון, וישראל מקווים לזה, שנאמר ביום ההוא, ואמר ביום ההוא, הנה אלוקנו, זה קיווינו לו, וכולי. ואינו נפרע מאדום אלא בזה, שנאמר, כי זה בא מאדום. וישראל נכנסים בזה, ובמקום הזה אתן שלום. והמזבח לא נתקדש אלא בזה, שנאמר, וזה אשר תעשה על המזבח, ואהרון ובניו לא נתקדשו אלא בזה, שנאמר, וזה הדבר אשר תעשה להם. רבותיי, נחזור לתחילת המדרש. בלשון זה הורמו, בלשון זה הושפלו, ובלשון זה הורמו. כי אלוקים שופט, זה ישפיל וזה ירים. במה? במילה זה. מתנו בהרבה מקומות, כאשר עם ישראל או אדם חוטא במילה אחת, באותו מילה שהוא חוטא, באותו מילה יש את הכפרה. איפה מתנו? מתנו יהודה. לקח את הכותונת של אבא שלו, ומה אמר? הקרנה. לקח את הכותונת של יוסף ואמר, הקרנה, הכותונת בנך אם לא? אומרים חז"ל, בעקר ביסר, בעקר ביסרוע. אומרת לו תמר, הקרנה למי החותמת והפתילים, באותו דבר. משה רבינו אומר לקורח, רב לכם בני לוי? אומר לקדוש ברוך הוא, רב לך, התוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. משה רבינו אומר, ומאז באתי אל פרעה, לדבר בשמך הרע לעם הזה. אומר לקדוש ברוך הוא, באז חטאתי, ובאז אני אתכפר. איפה הכפרה באז? שנאמר, אז ישיר משה ובני ישראל. יוצא שהשימוש במילים הוא אותו דבר. אומרים חז"ל, אם עם ישראל חטא בזה שנאמר, כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו, אז מה הכפרה? זה ייתנו מחצית השקל. אהרון חטא בזה שנאמר, ויצא העגל הזה, הכפרה במה? זה קורבן אהרון, מנחת חביתין. עד כאן הדברים. באה גמרא במגילה, דף חפי רבותיי, גמרא במגילה, מסכת מגילה, אומר אהרון, אמר להם, למי זהב? ויתנו, נתפרקו את הזהב, ויתנו לי, והשליחהו באש, ויצא העגל הזה. אומר רבי שמעון בן אלעזר, אומר רבי שמעון בן רבי אלעזר, לעולם יהיה אדם זהיר בתשובותיו. תיזהר מה שאתה מוציא מהפה שלך. שמתוך תשובה שישיבו אהרון, מה שאמר אהרון למשה, שהוא זרק לתוך האש את הזהב, ויצא העגל הזה, אומר, פקרו המינים המערערים. המינים והמערערים פקרו, רחמנא ליצלן. אומר רש"י, הודיעו שיש ממש בעבודה זרה. רחמנא ליצלן, יש ממש בעבודה זרה? איך אתה יכול לומר דבר כזה? התשובה היא כן. למה? אומר הספר, מעריץ חיות שמה, אם הוא אומר שהשליחהו באש, והוא לא אמר למשה רבינו, שבאו ינוס וים ברוס, ואמרו שם השמות, ועל ידי השמות האלה יצא העגל. הוא לא אומר למשה רבינו שהגיע מיכה, וזרק בתוך האש את הפתק על אשור ויצא העגל. אומר לא, והשליחהו באש ויצא העגל. סימן שיש כוח לעבודה זרה לייצר עגלים. יש כוח. אז איפה פקרו המינים? אומר המעריץ חיות, מזה יצא ירובעם בן נבט, הקים שתי עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל. מכוח מה?
מכוח מה שאמר אהרון, והשליחהו באש, ויצא העגל הזה. מכאן פקרו המינים. יוצא רבותיי, שעם ישראל מה? אומר לנו מעריץ חיות, אפשר לקרוא את זה בפנים. והנה ירובעם שהניג עגלי זהב, היה גם כן עבודת השור שהביא איתו ממצרים, והנה ישראל אף על פי שנהנשו על עשיית העגל, בכל זאת לא לקחו מוסר, ושנו בחטאם על ידי רובעם בנבט, ואני יודע שאמר אהרון ויצא העגל הזה, הודה דכוח רוחני יש בו. ועל פי זה מתפרש לנכון המדרש, באחר רבתי, בפתיחה, עד איכן חטאו של עגל קיים, עד חטאו של ירובעם בנבט. דשניהם משורש אחד, מזה שאמר אהרון הכהן, ויצא העגל הזה, סתם הוא יצא. סימן שהעגל הזה יש לו כוחות, הכוחות האלה יצאו מתוך זה, זה הביא אותם לחטוא. עד כאן דברי המעריץ חיות. רבותיי, אלה הדברים, בואו ניכנס עכשיו בעזרת השם לימי הפורים, ובעזרת השם יש לנו כאן מרגליות נפלאות. רבותיי, מחר בעזרת השם, נקיים ארבע מצוות. ארבע מצוות נקיים. מה המצוות שנקיים בפורים? משלוח מנות, מתנות לאביונים, משתה ושמחה, מקרא מגילה. הסדר הוא קודם כל מקרא מגילה, אחרי זה יש לנו משלוח מנות, אחרי זה מתנות לאביונים, ובסוף משתה ושמחה. יפה מאוד, עד כאן הדברים באופן נפלא. ידוע לכולם שבני עדות אשכנז לפני קריאת המגילה או אחרי תפילת מנחה נתנו שלוש מחציות השקל. מחציות שקל של חצי שקל או מטבעות אמריקאיות ופנו אותם, כל אחד בשיטה שלו. אצל הספרדים עושים את זה מראש, נותנים שווי של מחצית השקל, 30 שקל לפי החשבון, 25 שקל, כל אחד בחשבון שלו, נותנים שווי של מחצית. אצל אשכנזים מספיק מטבע יוצאת במדינה, שזה שלושה חצאים, אבל אף אחד לא נותן שלושה חצאים, כולם פודים את זה ביותר, ונותנים יותר, הכל בסדר גמור. רבותיי, מה זה מחצית השקל? מה פתאום מחצית השקל? התשובה פשוטה מאוד, שהבאנו את השאלה של השמן ראש, הקדוש ברוך הוא לא אוהב חצאים, הקדוש ברוך הוא אוהב שלמים. הקדוש ברוך הוא רוצה חצי? יש לך ברוך השם, כל חתן שיש לו חתונה, מביאים לו חלה בגודל של מטר וחצי, נכון? ומה הוא צריך לעשות? הוא צריך לעשות תמונה, כי את התמונה עושים בשעה 11 בלילה שכולם הלכו, יש שם חלה גדולה, מביאים לו מסור, הוא לא בבקשה, תעשה תמונה, והוא מעשה לחתוך, אם יש לו כוח לחתוך, כי הוא צם באותו יום, אז לא בטוח שיש לו כוח לנסר, כי לא תמיד החלה היא טריה, יכול להיות שהחלה היא כבר עברה כמה וכמה מוטציות, אז מלך קשה לו לנסר, אז לכן מה, יש כאלה שרק זה מחובר עם, יש תמיד השפיץ חתוך, ואומר לך פה תחתוך, זה מחובר עם קסמים כאלה, ואתה רק עושה, ואתה מושך את זה החוצה, זה לא, זה כמו לגו, יפה מאוד. נו, אבל יש כאלה שמביאים לך חלה, באמת זה בלטשחית, אחרי זה זורקים את זה, סתם בלטשחית, נפלא ביותר. החתן חתך, מה חתך? 2 סנטימטר חתך, גמרנו. יש לך לעשות את המויצי, על מה אתה עושה המויצי? על לחמנייה של 10 סנטימטר, פיתה קטנה, אתה עושה המויצי. איפה אתה לוקח את הגדול הזה של 1.5 מטר? לוקח לחמנייה קטנה, מזה עושה המויצי, זה הכל. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שלם. אז למה מביאים מחצית השקל, רבותה? הברבנל כותב, לוקחים מטבע של שקל, חותכים אותו לשניים. למה לחתוך לשתיים? למה לא להביא שלם? אומר הירושלמי בשקולים, אתה יודע למה? כי עם ישראל חטא בעגל בחצי היום, שנאמר ויהי כי בושש משה לרדת מן ההר, לכן מביאים שש, רק חצי, יפה מאוד. אחד אמר, לפי שרק הגברים חטאו, כמו שנאמר בפסוק בספר קהלת, ואישה בכל אלה לא מצאתי, לכן מביאים מחצית השקל רק של הגברים, נשים לא חטאו. ברוך השם, זכותם של נשים, לא בעגל ולא במרגלים, לא חטאו אנשים, נפלא ביותר. אחד אמר, מכרו את יוסף, ויוזם מכרו את יוסף, מביאים חצי שקל, נפלא ביותר. עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה נפלאה. זה שאנחנו קוראים במגילה, שואלת הגמרא, למה? למה קוראים במגילה? אומרת הגמרא במסכת מגילה, אתה יודע למה? קריאתה זו הילולה. אתה קורא במגילה, זה ההלל. אין לנו הלל מחר. יש לנו ברוך השם, יש מגילה. תשאלו אותי מה קצר יותר, תלוי איפה אתה מתפלל. נו, יש כאלה שההלל יותר ארוך, יש כאלה שמה שנקרא מגילה יותר ארוכה. יפה מאוד, יש מגילה. חצי שעה לוקח, 35 דקות לוקח, ברוך השם, מגילה, דבר יפה, ברוך השם, יומיים אתה קורא מגילה, בסייעתא דשמיא, יופי. אז הקריאת המגילה זה במקום הלל, קריאתה זו הילולה. משתה ושמחה, למה יש לנו? פשוט מאוד, כותב התז, אתה יודע למה? כיוון שבבי חנוכה לא רצו לעקור את הגוף, מה רצו לעקור? את הנשמה, רצו להשכיחם תורתך ולהעבירה מחוקי רצונך. מה אתה עושה כאשר רוצים לעקור לך את הגוף, מה אתה עושה?
מה? כאשר רוצים לעקור לך להשכיחם תורתך, אתה לא נותן מתנה לגוף. בחנוכה הסעודות הן סעודות רשות, הן לא סעודות חובה. לא סעודות חובה, רשות. אם אתה רוצה לעשות סעודת מצווה, מה צריך לעשות? סעודה צריך לעשות סיום מסכת, כדי שיחשב סעודת מצווה. בחנוכה אין מצווה לאכול. נכון, כתוב שנוהגים לאכול מאכלי שמן, ובזכות זה מוכרים כל יום 7.5 מיליארד סופגניות. אבל באופן עקרוני אין מצווה לאכול, רק כתוב מנהג לאכול מאכלי שמן, לא יותר מזה. סעודות זה סעודות הרשות. בפורים זה מצווה לאכול, מחר בעזרת השם, משתה ושמחה, חייבים לאכול דגים וחייבים לאכול בשר ולשתות יין כמו יום טוב, לא פחות ולא יותר. מה קרה? אומר התז, כי בפורים רצו לעקור את הגוף, אם רצו לעקור את הגוף, נותנים מתנה לגוף. מה הגוף מבין? בור השם אוכל, אוכל ושינה, זה מה שהגוף מגין, הגוף בוא מבין, תגיד לו בוא, תגיד הלל, אומר הלל. מה הלל, מה יש לי מזה? אחרי 5 דקות אני מרגיש על הרעב, מה, אני צריך משהו להשתיק את המנוע, ברוך השם, בסייעת הדשמיה. זהו, צריך ברוך השם, בסייעת הדשמיה, לאכול, זה מה שהגוף מרגיש, בסייעת הדשמיה. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, דבר אחד אני לא מבין, למה משלוחי מנות? למה מתנות לאביונים ולא צדקה לעניים? איך נכנסו פה אביונים? מה קרה? נכנסו פה אביונים בתוך הפרויקט הזה. אם אתה נותן צדקה, אתה תתן צדקה לעניים. למה אתה אומר מתנות לאביונים? מה נכנס כאן מתנות לאביונים? חוץ מזה, מה זה משלוח מנות יש לראו? מה החגיגה שיש כאן? רבותיי, עוד 2 שאלות, ובזה בעזרת השם נסיים מסדרת השאלות. רבותיי, שאלה נוספת. ידוע לכולם שהטור כותב בשם אחי ואמר לי אחי הרב רב יהודה, 3 הרגלים כנגד 3 האבות, פסח כנגד אברהם, שבועות כנגד יצחק, סוכות כנגד יעקב, ו12 החודשים כנגד 12 שבטים, אבל הוא לא אמר לו איזה שבט, כנגד איזה חודש. אז יש לנו על זה ספר יצירה, ויש רייבד, ויש גאון מווילנה, יש בני יששכר, יש דושה סלייבי, כל אחד בדרך שלו, רעיונות נפלאים. כותבים המפרשים, חודש ה-12, חודש אדר, כותב הקדושה סלייבי, הוא כנגד יוסף. יוסף, למה הוא כנגד יוסף? כי המזל של החודש הזה הוא מזל דגים. ויוסף הצדיק אומר לו יעקב אבינו, והתגול הרוב בקרב הארץ. יפה מאוד, אז זה כנגד זה, זה מזל דגים, זה מגל שלו. חוץ מזה, שזה המזל היחיד שמופיע בזוג. אין לנו עוד מזלות עם זוג. המזל היחיד שמופיע בזוג, אין לנו לא תאומים ולא מוזניים. למה? כי אתה לא יכול לשים אחד ולהגיד שזה מוזניים. אם אתה שם אחד, זה מצנח הפוך. זה לא מוזניים. נכון? ורבינו בחיי כותב שאיפה שכתוב יים זה תמיד 2. רגליים, אוזניים, נחריים, עיניים. אומר רבינו בחיי, איפה שאתה מוצא יים זה תמיד 2. ולכן הוא אומר שכתוב ירושלים, סימן שיש 2, אחד למטה ואחד למעלה, כך כותב רבנו בחיי. יוצא שמה, שאיפה שכתוב אם זה 2. רבותיי, אם כותב מוזניים, אז כמה יש? 2. ולכן מה? חייב להיות 2. תאומים? אתה לא יכול להקשים אחד ולהגיד זה תאומים. איפה השני? יצא לחלט? איפה הוא? אתה חייב לשים 2. תשים אחד, זה כמו בתולה, זה בודד. חייבים לשים 2. אז אם אתה שם 2, אז מה יש לך כאן? יש לך 2 תאומים. אז למה נאמר דגים? למה צריכים דגים? למה יש 2 דגים? מספיק דג אחד. אומר הקדושה סלוי, היות והחודש הזה הוא כנגד יוסף, ויוסף הוא פעמים שיוסף הוא 1, ופעמים יוסף יוסף ונכנסים מנשה ואפרים, אז בשנה פשוטה זה כנגד יוסף, בשנה מעוברת זה כנגד מנשה ואפרים, אז ביחד זה 2, עד כאן הדברים של הספר קדושה סלוי. רבותיי, המן יפיל פור הוא הגורל. יפיל פור... אם הוא הפיל פור, אז למה קוראים לזה פורים? פור זה 1, למה פורים? אומרים חז"ל, אתה יודע למה פורים? כי המן לא עשה רק גורל אחד, הוא עשה גורל על החודשים ועל הימים. היה כאן 2 גורלות. למה? אומרים חז"ל, הוא לקח קופסה אחת, שם שמה 365 ימים. זה קופסה אחת. בקופסה השנייה הוא שם חודשים. אמר המן, איפה אני יודע אם זה מצליח או לא? אם חודש ניסן הוא 30, וחודש אייר... הוא גם 30. בואו ניכנס את החשבון של 29-30. נגיד לכל 30. אז עם אלה, יוצא שבניסן זה 30 יום, ועד סוף סיוון אייר זה 60 יום, ועד סיוון זה 90 יום. אז אם הפור נופל לו על חודש סיוון, והמספר בצד השני הוא 75, זה מתאים. למה? זה יוצא 15 בחודש סיוון. אבל אם היה יוצא לו חודש סיוון בצד אחד, ו-298 בצד השני, הוא אומר, זה לא דופק, סימן שזה לא מתאים.
לכן הפיל פור הוא הגורל, עשה שתיים. הוא גם על החודשים וגם על הימים. יצא לו בדיוק טוב. יצא לו חודש אדר, והמספר במספר שמה 300 ומשהו. אמר, זהו, מתאים טוב מאוד. יפה לפור על 13 בחודש אדר. נפלא ביותר. יפה מאוד. רבותיי, ידוע לכולם שגורלות זה לא ביד אדם. אומר שלמה המלך במשלי, מה הוא אומר? בחק יוטל את הגורל ומהשם כל משפטו. גורלות זה הקדוש ברוך הוא. מטילים גורלות ביום הכיפורים. גורל אחד להשם וגורל אחד להזזל. מי מטיל את הגורלות? אנחנו לא יכולים להביא גורלות לשטן. מה אנחנו מביאים להזזל? אומר, אל תדאג, תפיל גורלות, תדע מה הקדוש ברוך הוא רוצה, וזה הגורל שאתה עושה. נפלא ביותר. רבותיי, אם נפל הפור על חודש אדר, ואומרים לנו רבותינו שחודש אדר הוא מכוון כנגד מה? כנגד יוסף. אם הוא מכוון כנגד יוסף, סימן שמה? שהגזרה הזאת שנעשתה בחודש אדר מכוונת על מה שקרה ליוסף הצדיק. אנחנו רוצים לדעת מה הקשר ליוסף הצדיק. רבותיי, עוד שאלה אחת, ובזה סיימנו את השאלות, וניגש לתשובות בעזרת השם. רבותיי, אסתר המלכה מזמינה את אחשוורוש למשתה, אחרי שהיא צמה שלושה ימים, מזמינה את אחשוורוש למשתה, נו, והוא שואל אותה, מה קרה? יבוא המלך והאמן אל המשתה, סיעת השם, יפה מאוד. באים למשתה, הוא שואל אותה למחורת, במשתה היין, מה את רוצה? יש לה סיפור, מה היא מספרת לו? תשמע, יש גזרה להשמיד, להרוג ולאבד. ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי. אם היו מוכרים אותנו, לא הייתי עושה מזה עניין. אבל מה? רוצים להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אם היו רק רוצים עבדים, הייתי שותקת. למה היית שותקת? לא הבנתי. מה, למה היית שותקת? למה מגיע לנו עונש של עבדים? מה קרה? למה היית שותקת? מה, למה מגיע את שישתוק? מה, אנחנו צריכים להיות עבדים? מה זה ההתרפסות הזאת? מה קרה כאן? טוב, כך שואלים המפרשים. רבותיי, כדי להסביר את הדברים, בוא נלמד. בזה הושפלו ובזה הורמו. רבותיי, איך שואל כאן אחשוורוש? מי הוא זה ואיזה הוא? מה אומר? היא רוצה אסתר לדעת, בשעה שמרדכי קורע את הבגדים, היא שולחת את ההתך מסריסי המלך. מה היא שולחת לשאול אותו? היא שומעת שהוא קרא את הבגדים ולבשק, ויקרא מרדכי את בגדיו. למה? ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. מאיכן ידע? אומר רש"י, מי אמר לו? בעל החלום יגיד לו. מי זה בעל החלום? אליהו הנביא, ברוך השם. פה אני רואה ברוך השם, אף אחד עוד לא התחיל לחלום בסייעתא דשמיא. למרות ש12 בלילה, מי יגיד לו? בעל החלום יגיד לו. מי זה אליהו הנביא? אמר לו, מה אתה יושב בשקט? למעלה בשמיים? נגזרה גזרה להשמיד להרוג את עם ישראל, אמן ואחשוורוש יושבים שותים לחיים, כבר חתמו עם ליברמן, יש עסקה, הולכים להשמיד להרוג את כל החרדים, הכל סגור, ואתה יושב לך בשקט פה, לא עושה כלום, תקום, תעשה משהו. או, נפלא ביותר. שמע מרדכי, ומרדכי קורע את הבגדים שלו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק. יפה מאוד. מה הוא רוצה? ותבון הנערות אסתר, ויגידו לה, ותתחלחל למלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו, ולא קיבל. ברוך השם, שולחת שקים לבגדים, לא מקבל את הבגדים. יפה מאוד. מי זה התח? התח זה דניאל, אומרת הגמרא. למה נקרא שמו התח? אומרת הגמרא שתיחו אור מדגולתו, אחד אמר שכל דברי המלכות נחתכים על פיו, דברים ידועים. ותקרא אסתר להתח מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. מה זה? זה שפה, מדברים ביידיש. מה זה, מה זה ועל מה זה? זה ביידיש אומרים פרבוס אין פרבוס. מה זה יידיש? תגיד ברוך, שאומר המדרש, לדעת מה זה ועל מה זה, למה לבשת שק, ולמה אתה לא מוכן לקבל בגדים חדשים. או למה קראת את הבגדים, ולמה לא לבשת שק, ולמה לבשת שק. מה זה לדעת מה זה ועל מה? איזה מין שפה זאת? לדעת מה זה ועל מה זה? מה מונח כאן? אומרים חז"ל בגמרא מגילת עזבא ואמרה אסתר, אמרה אסתר המלכה, שמא עם ישראל כפרו בלוחות שנאמר עליהם, מזה ומזה הם טובים. אולי עם ישראל עבר על מה? אבל רחמון אליסטן על הלוחות שעליהם נאמר מזה ומזה כתובים. איפה הם עברו על הלוחות? איפה זה נמצא? אתם יודעים איפה? אם השתחוו לאמן, והגמור אומרת שאמן היה לו על הבגד שלו צלמים, והשתחוו לאמן, אז עברו על מה? עברו על איסור של
לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אם הלכו למשתה, כתוב במדרש שבמשתה הזה החטיאו אותם בעריות. כך כתוב, 18,500 איש הלכו לשם וחטאו בעריות. אם חטאו בעריות, אז מה התיקון? אומר עברו הלא תינף. אז מזה ומזה, גם בצד הזה שבן אדם למקום, וגם בצד השני שבן אדם לחברו, היה חטאים. או שמה כפרו בזה קייני ואנדי, אומר המדרש. אמרה אסתר, תשמע, אולי בגלל זה, איפה כפרו בזה קייני ואנדי? אם הלכו למשתה של אחשוורוש, מה פתאום הלכו למשתה של אחשוורוש? 180 יום משתה, רבותיי, אתם מסוגלים לאכול 180 יום. אחרי שבת, יום ראשון, כולנו בחלט. יום ראשון לא אוכלים כלום, לא אוכלים שום דבר, מי מסוגל להכניס משהו ביום ראשון? די אומר שבת, עם הנשמה היתרה, בקושי יצא, אתה עוד פעם לאכול, די אומר, תן מנוחה יום אחד, לנוח. 180, מה זה? בשבע ברכות, אחרי זה אתה שלושה חודשים לא אוכל כלום. בשבע ברכות. 180 יום, שואלים הפרשים, מה יש כל כך הרבה לאכול? אומר הספר ותלמודו בידו דבר נכון. רבותיי, כתוב בחז"ל שהציגו כל יום מכלי המקדש 30 כלים. כל יום 30 כלים. לומדים את זה מכלים, מכלים שונים, גמרא במסכת שבת, פרק מפנים, חשבון שלם. כל יום 30 כלים, והחשברוש עם מה יושב? אומר את הגמרא, הוא ישב עם בגדי כהן גדול. החשברוש יושב עם צית, עם מצנפת, קודש להשם, חושן, אבני אפוד, יושב ברוך השם, יפה מאוד, עם המצנפת, ברוך השם, יש לו כאן אבנת 32 עמות, אבנת על הבטן, זה נראה חצי שטריימל כזה, על הבטן, מה הוא עשה שם, לא יודע איך הוא הסתדר עם זה, השם ירחם בקיצור, כזה מדבר, ומעבירים 30 כלים כל יום. רבותיי, כמה כלים היו בבית המקדש? אומר הפסוק בספר עזרא, 5,400. אם זה 5,400 ולא למדתם ליבה, כמה זה 5,400 לחלק ל-30? 180. ברגע שנגמרו הכלים, נגמר התצוגה. אין יותר מה לעשות תצוגה. כל יום 30 כלים. רבותיי, מגישים לכם את כלי המקדש, הנה המזרקות, הנה היעים, הנה המחתות, ואחד יושב שם עם אמרלד ריטלינג, ושותה יעים, ברוך השם. לחיים, לחיים. זה כפירה בבית המקדש. אתה מסוגל לאכול? אתה מסוגל שנכנס לך אוכל כשמציגים את כלי המקדש? והחשברוש יושב עם בגדי כהן גדול עם השמות של אבני החושן? אתה מסוגל לאכול? ראיתי באחד הספרים, הוא כותב, תודה למה הדמיון? נשרף בית המקדש, יש תברה, ואחד ניגש עם סיגריה. פחות או יותר אותו דבר. ככה ראיתי אחד כותב. תודה, למה אני אמחיש לך את זה? אתה יודע מה זה מהשבת במשתה הזה? נדלק בית המקדש, יש לך גפורים, או מה צריך גפורים? הנה, יש לך פה אש. לא סיגריה אלקטרונית, זה סיגריה עם בועות, עם הקש בפנים. ברוך השם, אוכלים את זה, אתה מסוגל לעשות את זה? איך אתם יושבים במשתה? שמה כפרו בלוחות, או שמה כפרו בזה קיילי ואנבאו? רבותיי, הכל נכון. מעניין שהרוקח, רבי לזר מגרמייזה אומר, היא אמרה לדעת מה זה ועל מה זה, אומר הרוקח, שמה כפרו במאה ברכות. אולי כפרו במאה ברכות, למה? שנאמר לדעת מה זה, ונאמר ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך, אולי כפרו במאה ברכות. כך אומר, כך כותב הרוקח. רבותיי, אני רוצה לומר דבר נפלא בסייעתא דשמיא, עם פירוש נפלא שמבוסס על דברי המשך חוכמה. אומר המשך חוכמה, בפרשת אחרי מויס היום פורים ככיפורים, אומר המשך חוכמה, ביום הכיפורים אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, בכל חמשת התפילות מסיימים את הברכה, כי אתה סלחן לישראל ומוכלן לשבטי ישורון בכל דור ודור, ומבלדיך אין לנו מלך מוכל וסולח אלא אתה. ברוך אתה השם, מלך מוכל וסולח לאבונותינו ולאבונות עמו בית ישראל, ומעביר אשמותינו בכל שנה ושנה, מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ויום הכיפורים. רבותיי, שואל המשך חוכמה, איפה אתה מזכיר אי פעם בתפילה שבטי ישראל? ברוך אתה השם, רופא חולי עם ישראל. ברוך אתה השם, מקבץ נזכי עמו ישראל. מישהו מזכיר? ברוך אתה השם, רופא חולי שבטי עמו ישראל. ברוך אתה השם, מקבץ שבטי נזכי עמו ישראל. אין גמרנו, אין שבטי ישראל. אתה לא מזכיר אותם בכלל. מישהו יודע מי זה שבט אתה? אתה יודע, אתה מזבולון, אתה מסחר, אתה מזה, מאיפה אתה יודע מי אתה בכלל? אז מה אתה אומר שבטי ישראל? מה קרה ביום כיפור, שואל המשך חוכמה, שמזכירים את המילה הזאת? הסליחה מבקשים הקדוש ברוך הוא, כי אתה סלחן לישראל ומוכלן לשבטי ישורון. אומר המשך חוכמה דבר נפלא, רבותיי, ישנם שני חטאים שנמצאים עד עצם היום הזה ולא התכפרו עד היום. חטא העגל נאמר בתורה במפורש,
וביום פוקדי פגעתי עליהם חטאתם. אין לך פורענות שבאה על ישראל שאין בה משהו מחטא העגל. חטא מכירת יוסף נמצא עד עצם היום הזה, אומר הפסוק במשלי. אף על פי שהיה 10 הרוגי מלכות, עדיין החטא הזה קיים. אם 10 הרוגי מלכות, עדיין החטא הזה קיים. רבותיי, עד כאן הדברים שלו. אומר המשך חוכמה, כל עבירה שאנחנו עושים יש שורש. שורש פורה ראש ולנה, זה מתחיל מאיזו מקום, יש לו שורש, נכון? אם נדלקת לך נורה באוטו, אתה נוסע באוטו, פתאום נדלקת נורה. מה זה אומר? הוא אומר שיש בעיה במנוע. אתה לא אומר, תראה, יש בעיה בנורה, צריך לנתק אותה. לא, זה לא בעיה בנורה, זה בעיה במנוע, רק הנורה אומרת לך יש בעיה. אם אתה עובר עבירה מסוימת, העבירה לא תמיד העבירה, צריך לחפש מאיפה זה, יש בעיה במנוע. המנוע דפוק, שם הבעיה. זה התוצאה שיצאה החוצה, נדלקה נורה. הנורה הזאת מבהירה שיש משהו פנימי רקוב מבפנים. אומר המשך חוכמה, יש לנו שני שורשי חטאים, האחד הוא חטא העגל והשני מכירת יוסף. והשטן, שהתפקיד שלו לקטרג על עם ישראל, מה עושה? מה עושה? כל פעם מוציא קלף אחר. כשעם ישראל נגוע בבן אדם למקום, הוא שולף החוצה את חטא העגל. כשעם ישראל נגוע בן אדם לחברו, הוא שולף את מה? מכירת יוסף. אלה שני החטאים, עם שני הקלפים האלה הוא משתמש. רבותיי, ראיתי באחד הספרים, בספר שנקרא הלל הזה מרדכי, שהמן הרשע רצה לתפוס את ישראל בשניהם. אחד הוא אומר, יש לי כבר, ישנו עם אחד בפוזר או בפורד בין העמים, יש לי כבר מכירת יוסף. חסר לי רק חטא העגל, אז מה עשה? לבש את הצלמים ואמר לכולם להשתחוות להם. ובזה אני תפוס בידיים בקרניים שניים, גם את העגל וגם את מכירת יוסף. מה, לא הלך לו, למה לא הלך לו? כי מרדכי לא יכרה ולא ישתחווה, ותכף אנחנו נראה שהיו עוד כמה שנגררו אחריו. רבותיי, זה מה שלמדנו כאן. הצטן אמר, אם אני תופס שניים ביחד, חלס. למה? כי בדרך כלל כשאנחנו בסדר בבן אדם למקום, אז תופסים אותנו בן אדם לחברו. כשאנחנו לא בסדר בן אדם לחברו, אז אנחנו בסדר בן אדם למקום. בדרך כלל אי אפשר לתפוס אותנו על שניים. לכן כל פעם שולפים אחד הכרטיסים החוצה. רבותיי, אומר הספר שרתי, שני החטאים האלה, עגל ומכירת יוסף, שניהם מתחילים במילה זה. אחד, יש לנו פרשת השבוע. זה קורבן אהרון, אומר המדרש, כי אלוקים שופט זה ישפיל וזה ירים, בזה חטאו, בזה הושפלו ובזה הוגבהו. בזה הושפלו שנאמר, כי זה משה האיש לא ידענו, מה היה לו? ובזה הורמו שנאמר, זה ייתנו כל עובר על הפקודים. אהרון אמר, ויצא העגל הזה, זה ההשפלה שלו, והתיקון שלו שנאמר, זה קורבן אהרון. אז מה מתחיל חטא העגל? במילה זה. רבותיי, בזה הוא מתחיל, אומר הפסוק בנחמיה. עם ישראל רקד מסביב לעגל, מה אמרו? זה אלוהיך ישראל אשר לא חמד, לא אלה, זה. אומר הירושלמי בפרק חלק, אומר רבי שמעון בר יוחאי, 13 עגלים עשו ישראל במדבר. לא אחד, לא שתיים, 13 עגלים עשו ישראל במדבר. שמעתם? למה? כמה זה בגימטרי הזה? 12. רקדו ואמרו, זה אלוהיך ישראל, ועוד אלה, עוד אחד, 13 עגלים עשו. לכל שבט ושבט, חוץ מלוי, מנשה ואפרים, 13 עגלים עשו. יוצא שחטא העגל מתחיל במילה, זה, וחטא מכירת יוסף במה מתחיל? גם בזה. למה? ברגע שפוגש בושת אותו המלאך, מה אומר לו? אומר לו, מה תבקש? אומר לו, את החי, אנוכי מבקש. אני מבקש את האחים שלי. מה הוא אומר לו? אומר לו, נשאו מזה. שמעתי אומרים, נלחד אותנו, מה זה נשאו מזה? נשאו מזה, אומר רשי, הסיעו עצמה מן האחווה. הם לא רוצים, אומר השבטי חכמים, להיות 12. הם רוצים רק להיות 11, הסיעו עצמה מן האחווה. לאיפה הם הלכו? הלכו לדותן. מה יש בדותן? הלכו לחפש לך נקלי מלחמה, לדון אותך להריגה, רוצים להרוג אותך, כך אומר לו המלאך. ומככה נוכל להבין, המאחים נעשו משם כדי להרוג אותו. מה עושה יוסף? יוסף הולך אליהם לדותן. פוגשים אותו שמעון ולוי, מה הם אומרים? הנה, בא לחלומות. על הזה בא, הנה הזה הזה, הנה הוא הגיע, הנה יוסף הצדיק, הנה המספר 12 זה יוסף, נקרא בשם זה. רבותיי, אם ככה, אומר יוסף הצדיק, כשהוא פוגש את האחים, לפני שהוא מסתלק מן העולם, מה הוא אומר? פקוד יפקוד אלוקים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזה. למה מזה? ועליתם את עצמותיי מפה, מה זה מזה? מאותו זה שגנבתם אותי, אומרים חז"ל, משכם גנבתם אותי, לשכם תחזירו. יוצא שהחטא של מכירת יוסף מתחיל בזה. אומרת אסתר המלכה, מרדכי היהודי באמצעות התח, אם קראת את הבגדים ולבשת שק,
אני יודעת שלא קראת את הבגדים שהיה צפוף לך בחליפה. אם לא היה צפוף, למה קראת את הבגדים? יש סיבה. מה הסיבה? יש כתרוג. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, יש כתרוג. אם יש כתרוג, מה עושים? מבארים, מה הכתרוג? שואלת אסתר המלכה, תשאל את מרדכי, איזה כתרוג קפץ החוצה? לדעת מה זה ועל מה זה. האם הזה של העגל שנאמר ויצא העגל הזה, או הזה של מכירת יוסף שנשאו מזה? בבקשה תברר לי מה התביעה שישנה כאן. מה התשובה? אומר לה מרדכי, אם קראתי את הבגדים, אם קראתי את הבגדים ולבשתי שק, סימן שמה? בחטא העגל לא, אף אחד לא קרא בגדים ואף אחד לא לבש שק. מה היה בחטא העגל? מה? שום דבר לא, אף אחד לא קרא בגדים. איפה קראו בגדים? בשעה שהביאו את הכותונת ליעקב אבינו, מה אמר? בבקשה, הקר נא הכתונת בנך אם לא, מה עשה יעקב אבינו? ויקיריה ויאמר כתונת בני חיה רעה, חלתו, תרוב תורף יוסף, ויקרא יעקב סמלותיו, וישם שק במותניו. אז מה עשה? קרא את הבגדים ולבש שק. אומר מרדכי, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. מרדכי שמע את כל אשר נעשה, מה? יש זרה להשמיד, להרוג ולאבד, אתה יודע על מה? בגלל מכירת יוסף. למה? מאיפה אני יודע שזה מכירת יוסף? אומר הקדוש ברוך הוא, אתם מכרתם את אחיכם מתוך אכילה ושתייה, שנאמר וישבו לאכול לחם. אתם מוכרים את אח שלכם, יש לכם יכולת לאכול לחם? לא נתקע לכם בגרון האוכל? אומר רבי ספר אוזניים לתורה, זה לא פשוט. אתה יודע למה הם אכלו לחם? כי כתוב בחז"ל שסנהדרין, שדנים בן אדם למיטה, מה הם עושים? הם צמים, הם לא אוכלים. הם לא אוכלים, הם גמרו לדון אותו עכשיו, ישבו לאכול לחם, הם גמרו לדון. אבל המדרש לא אומר ככה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם מכרתם את אחיכם מתוך אכילה ושתייה? חייכם תימכרו להשמיד ולהרוג ולאבד מתוך אכילה ושתייה. שנאמר, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. יוסף שמה? הכל בעל מכירת יוסף. אומרת אסתר המלכה, ממה נפשך? אם הגזרה כי נהנו מסעודתו של אחשוורוש בשעת הצגת כלי המקדש, כמו שכפרו בזה כליוון והוא, או שהכפירה במה? ביוסף הצדיק שמכרו אותו ואכלו? מה התיקון? תיקון אחד, לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים. למה צומו עליי? דבר ראשון צריך לרפר על מה שאכלו, מי שאמר אכלו כשמכרו את יוסף. תצומו עליי, בבקשה תצומו. חוץ מזה מה? יש לנו את האכילה הזאת שאכלו בסעודה של אחשוורוש, תצומו תתקנו אותו. אומרת אסתר למלך, כתוב בפרשים שכל מקום שכתוב מלך למי זה? לקדוש ברוך הוא. אומרת אסתר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם נכון מה שמרדכי אומר, שהכעס שלך יתרומם עכשיו בגלל מכירת יוסף, היא מבקשת בקשה. מה הבקשה שהיא מבקשת? ריבונו של עולם, אני רוצה לשאול שאלה, למה? אומרת אסתר המלכה, כי נמכרנו, אני ועמי, להשמיד, להרוג ולאבד. למי היא אומרת? ואתה, אסתר המלכה, ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, למי היא מדברת? מכל מקום שכתוב מלך זה לקדוש ברוך הוא. אם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי. מה את רוצה? כי נמכרנו, אני ועמי, להשמיד, להרוג ולאבד. ריבונו של עולם, שלחת את אליהו נביא, ואליהו נביא אמר שהגזרה עכשיו, על מה הגזרה? הגזרה באה בגלל מכירת יוסף? דבר אחד לא מבינה, אז למה אנחנו צריכים למות? אם זה מכירת יוסף, האחים לא הרגו את יוסף. מה הם עשו אותו? מכרו אותו לעבד. כי נמכרנו עמי והשמי להשמיד ולהרוג ולאבד את כל היהודים. ואילו להשמיד, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי. מגיע לנו, מכרנו אותו לעבד. נאמר בפסוק, לעבד נמכר יוסף. נמכרנו לעבד, בבקשה, יש כפרה. אבל לבוא עכשיו ולהגיד לנו את הדבר הזה, להרוג אותנו, בגלל מה? בגלל שמחנו את יוסף, אף אחד לא הרג אותו. אז למה מגיע לנו עונש הזה? לכן אומרת אסתר המלכה, אילו לעבדים ושפחות נמכרנו, החרשתי. אומרת אסתר המלכה למרדכי, אם אתה רוצה לתקן את זה, רק דבר אחד. לך כנוס את כל היהודים, תחבר אותם, תלכד אותם, תאחד אותם. אם יאחדו אותם וילכדו אותם כולם ביחד, נוכל לבטל את הגזרה. ולכן אמרה, לך כנוס את כל היהודים, תביא אותם לאחדות, תאחד אותם, תלכד אותם, בזה נסיר את העניין. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להבין דבר נפלא. אם הגזרה הזאת באה בגלל מה? בגלל מכירת יוסף. מה צריך לעשות כדי לתקן?
משלוח מנות יש לרעהו מתנות לאביונים. רבותיי, יש לנו עוד יום בשנה ששולחים משלוחי מנות. אני לא יודע אם אתם נוהגים את זה. אומר הנביא, מה אומר בספר נחמיה? לכו יאכלו משמנים ושתו ממתקים. מתי עושים את זה? מתי עושים את זה? ראש השנה. לכו יאכלו משמנים ושתו ממתקים, ומה עושים הלאה? ושילחו מנות לנכון לו. יש משלוחי מנות. למה לא שולחים מנות בראש השנה? צריכים לשלוח מנות. אז מישהו אמר לי, שולחים סימנים, זה שולח לו רוביה וסילקה, כל אחד נפלא ביותר. יופי. למה שלוח מנות? והיא בישורון מלך, בהתאסף ראשי העם יחד שבטי ישראל. אתה רוצה לעשות יחד? אתה יודע איך עושים יחד? קח את השכן הזה וקח את השכן הזה, תשלח לו משלוחי מנות, תראה לו שאתה מחבב אותו, תתאחד. ככה ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך. קימו וקיבלו היהודים עליהם ועזרם. איך קיבלו את התורה מאהבה? ממה? אתם יודעים ממה? מהאחדות הזאת של איש לרעהו, כל אחד דאג לשני, הגיעו למצב של ויחן שם ישראל, קימו וקיבלו את התורה מאהבה. יש משלוחי מנות לאבות אהבה, איש לרעהו. רבותיי, לא משנה אם אתם שלוחים משלוחי מנות, ושלחתם כמה ואתה רואים שהכל חזר אליכם, לא לדאוג, זה בסדר גמור. קיימתם את המצווה, כי בדרך כלל משלוחי מנות עושים סיבוב בבניין, ועובר לבניין השני, ואחרי זה חוזר אליך, זה בדרך כלל. אתה יכול לעשות סימניות, כמו שכתוב בתורה, עשתה לה סימנים לפניה או לאחריה, אתה יכול לשים נונים מתחת לפחיות, ותראה שזה חוזר אליך, בדרך כלל חוזרים אלה שהתאריך שלהם עומד לפוג, אתה מקבל את זה בחזרה. נשיאת הדשמיה, מה שמחזיק יותר משאירים אצלהם את הישנים, אתה בבוח השם מישהו פעם שלח לי סרדינים לפני 14 שנה פג התוקף, ברוך השם, נשיאת הדשמיה, אבל ברוך השם הם היו חיים עדיין, הסרדינים ברוך השם, טוב, בסיאת הדשמיה, הכל בסדר גמור, רבותיי, זה בא ללמד אותנו, צריך להראות שאתה שמח, לא משנה, לא משנה אם אתה מקבל בחזרה, לא מקבל בחזרה, צריך לשמוח, להרבות אהבה ואחווה ושלום ורעות. למה? מרדכי לבש שק, שק זה מה זה? ראשי תיבות של קנאה שנאה. התיקון של זה, באהבת חינם, לשלוח לשני, תשימו במשלוחי מנות מלא קש מלמטה, לא קרה שום דבר. קש אותיות שק, אותו דבר. מה זה משנה? העיקר להראות אהבה ואחווה ושלום ורעות, הכל בסדר גמור. כל זה מהווה תיקון. אבל למה שולחים מתנות לאביונים, רבותיי? למה אין צדקה לעניים? אתם יודעים למה? פחד פחדים, תשמעו דבר נפלא. כותב העל שלך קודש, תרי תרי, על שלך קודש, תהי לי מזמור חבט. אומר על שלך קדוש דבר נפלא. רבותיי, אומר על שלך קדוש דה לך. בתהילים מזמור חבט כתוב, יראה השם הללו, כי לא חטאו העניים. העניים לא חטאו בהשתחוויה לאמן הרשע. העניים לא חטאו באכילה במשתה של אחשוורוש. למה? כי אמן הרשע והחשברוש לא הזמינו עניים לסעודה. לא הזמינו עניים. צריך אני, יבוא להם חזה עם מכנסיים קרועות, היום זה מודרני קראו, אבל פעם לא היו חומר מכנסיים קרועות, יביא להם נעל בסורת סנדל, ברוך השם, הוא הולך וזה נפתח כל הזמן. הוא לא רוצה, אומר, אדוני, עניים תשארו בבית. הוא צריך מה שנקרא first class, הוא צריך משהו עם עניבה, משהו ייצוגי, מה עניים, עם מחנונה, מה צריך אותם? תשארו בבית. לא הזמין אותם למשתה. כשאמן אמר, חשברוש אמר, כולם צריכים להשתחוות לאמן, העניים קיבלו פטור. מה זה? איזה כבוד יש לך עם איזה אבל אחד משתחווה לפניך. מה? אמר, זה לא משתחווים. רק אנשי הצולה, הם משתחווים. אם הוא משתחווה, זה משהו, מה? מה ככה? אם יש לך משהו משתחווה, איש הצולה. למשל, בנט למחמוד אבס. זה איש הצולה, משתחווה לאמן. זה בראש שם, אתה רואה, זה יש בזה כבוד. אבל מה, אתה משתחוות? אין בזה שום דבר, זה משהו סימטרי. יפה מאוד. אומר הספר על שייך הקדוש, עניים לא הוזמנו. אז הם לא השתחוו לאמן, ולא נהנו מהסעודה. וכשהם התפללו לקדוש ברוך הוא לבטל את הגזרה, זאת הייתה תפילה מעומק הלב. לא היה בה שום חטא ואבון. ויות והתפילה שבה שנים, אתה תשמע, קדוש ברוך הוא שומע את הצעקה של העניים, אנחנו אומרים לעניים, בזכותכם ניצלנו. אז בבקשה מתנה לעניים. בבקשה מתנות לאביונים, כך כותב העל שלך קודש. אבל מה שכולנו יודעים, מה שנאמר בהפטרה של פרשת וישב, על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים, אומר הנביא. יוסף הצדיק שמכרו אותו, מה עשו האחים עם הכסף? קנו נעליים. כל אחד קיבל שתי כסף וקנו מזה נעליים. נו בסייעתא דשמיא, אחרי שקנו מזה נעליים, כולנו יודעים
שהמכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים, זה כינו ליוסף. אם יוסף נקרא ואביון בעבור נעליים, אז מה התיקון? אנחנו נותנים מתנות לאביונים, לא צדקה לעניים. לחפר על מה שמכרו את יוסף וקנו עם זה נעליים. לכן, על מכרם בכסף צדיק ואביון מעבור נעליים. למדנו רבותיי, שכל מה שהתעורר ביום הזה מהו? מכירת יוסף, זה מה שהתעורר. לדעת מה זה ועל מה זה? אומר מרדכי, אם קראתי בגדים ולבש שק, מי קרא בגדים? יעקב אבינו. מתחבר לשאלה של שבוע שעבר, שושנת יעקב צהלה ושמחה, אמרנו הערב, איפה שושנת, איזה יעקב? יעקב אבינו, מה שהוא קרא את הבגדים, מרדכי נערץ לקרוא את הבגדים וללבוש שק, כי הוא לבש שק. שק כותב, אומרים חז"ל, שק זה קינה ושנאה. אומר יעקב, הנה אני לובש שק, בחיים לא לבשו שק, עד מכירת יוסף. למה שק? כי שק זה ראשי תיבות קנאה ושנאה. אם יש קנאה ושנאה, זה מה שקורה. מוכרים אחים, פוגעים באחים. רבותיי, עם ישראל ירד למצרים, מה עשו שם 400 שנה? 210 שנים. מה עשו? קוששו קש ועשו לבנים. למה לא נתן להם פרעה לעשות בורות? למה קש? הוא ידע שיש ביניהם קנאה ושנאה, וזה צריכים לתקן את הקנאה והשנאה. איך מתקנים אותה? מתקנים אותה על ידי מה? על ידי זה שכל אחד ואחד מרבה אהבה וחווה ושלום ורעות. עם אלה הדברים רבותיי, למדנו כאן יסוד נפלא מהו הפורים. כל מה שיש לנו משלוח מנות שאנו, למה משלוח מנות? משלוח מנות להרבות אהבה ואחווה ושלום ורעות. למה מתנות לאביונים? או כמו שאומר לנו אלשיך הקדוש, שמה? שאומר לנו אלשיך, בזה שהעניים לא השתתפו, הם הצילו אותנו בתפילה הזאת, והם מה שהביאו לנו את הניצחון הגדול, את ההצלחה הגדולה. חוץ מזה רבותיי, משלש לנו את העניין של משלוח מנות שישתראו להרבות אהבה ואחווה ושלום ורעות. עם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם רק לעמוד על עוד נקודה אחת. כל אחד מבין שאם הפור נפל על חודש אדר, בחק יוטל את הגורל ומהשם כל משפטו, החודש של יוסף הצדיק במניין החודשים, איזה חודש הוא? הוא חודש אדר. לכן הפור נפל בחודש אדר, לומר לנו שמה שאנחנו צריכים לעשות דבר אחד. מה התיקון? התיקון הוא דבר אחד, להגביר אהבה ואחווה ושלום ורעות. להגביר את מה? להביט אהבה ואחווה, מכרו את יוסף. זה התיקון שלנו בחודש אדר. עם אלה הדברים אני רוצה לסיים רבותיי, בסייעתא דשמיא, בסיפור אחד על מעלת היום הזה, ואחרי זה ניגש כולנו ביחד, נגיד שתי פרקי תהילים, לפתוח שערי שמיים, כל אחד יגיש את הבקשה שלו כבר אחרי חצות הלילה, אפשר להגיד תהילים בהתרגשות גדולה, ואחרי זה בעזרת השם נצא בריקודי שמחה לכבוד יום מיום אשתה ושמחה. יש סיפור נורא מופיע בספטי צדיק של האדמו"ר מפילץ. האדמו"ר מפילץ מספר סיפור, והסיפור הזה, החידושי ערים בנה עליו את כל מעלת יום הפורים. הייתה בימי הבעל שם טוב זכותו תגן עלינו, הייתה מגפה נוראה, קורונה. מגפה, הפילה חללים, מתו אנשים כמו זבובים, כמו זבובים. באו לבעל שם, אמרו, רבי, צריך לעצור את המגפה. הוא אומר, אני אין בכוחותיי לעצור את המגפה, לא יכול. אמר, מה עשי? אמרו את האנשים, רבי, תעשה משהו. אין לי מה לעשות, לא יכול לעזור. מה נעשה? אמר, תלכו לכפר ההוא וההוא, שמה, יש שם אחד צדיק, קוראים לו זלמן, שאלו על זלמן הצדיק, אם הוא יגיד שהמגפה תעצר, המגפה תעצר. פה. בחיים לא שמעו, הוא צדיק בשם זלמן, בכפר הוא. לא שמעו, אבל אולי מה שנקרא הוא מהנסתרים. הנסתרות להשם אלוקנו, יש מלא נקודות על הנסתרות. אולי זה מהנסתרים, עם הנקודות, לא מכירים. טוב, יצאו פרנסי העיר, ויוצאים לשם לגבר ההוא, מגיעים לבית כנסת, שואלים את הגבאי, סליחה, אולי אתה מכיר זלמן הצדיק? הוא אומר, פה בכפר אין צדיקים. יש קברי צדיקים, פעם היו, עדיין לא התפתחו מוטציות חדשות. אין לנו צדיקים פה בכפר. מי זה זלמן? זלמן. זלמן זה לא צדיק, זה כמעט לפני צדיק, זה עוד אחד, כמה אותיות קודם, הוא אחר כך, זה שיקור, זה לא צדיק. צדיק זה 90, שין, הוא שיקור, זה מה שיש לנו. שיקור? שיקור, צדיק? זה מה שיש לנו. זלמן, אחד יש בכל העיר זלמן. זלמן השיקור. לא נשוי, רווק. כל היום שותה, ברוך השם, מהבוקר עד הלילה. טוב, על שם טוב אמר זלמן, זה הכפר. באים לזלמן, פותחים הדלת, ברוך השם, ענן של אלכוהול. נכנסים בתוך סירחון כזה של אלכוהול, מלא בקבוקים של 30 אגורות על הרצפה, ברוך השם. והבחור יושן, שוכב על הצד, מסריח, שוכב בתוך הסחי והמיוס, שמר הרב, כל השחנה עם כל הצ'יפה בפנים, שוכב על הרצפה, ניגשים אליו, דופקים אליו הגבאים, אומר, זלמן, מה אתם רוצים? תגיד שהמגפה תיעצר.
מגפה, מה אתם... איך נחתתם לבוא באמצע היום, מגפות, מה אתם רוצים? יש משהו לשתות? תגיד שהמגפה תיעצר! הוא אומר, אני לא אומר כלום, אני... תברך אותנו שהמגפה... הוא אומר, אני מברך פעם אחת ביום, בורא פרי הגפן וחלס. לא מברך, לא גגפות, לא שום דבר, לא מברך כלום. אבל הרבה, תן המגפה משתוללת, את באה, השם טוב אמר שאתה, אני לא מברך, לא יודע מה אתם רוצים בחיים שלי. נו, הבינו שמה? שצריכים לחכות שהבחור יתעורר. הרי כל שיקור מתעורר, לוקח כמה שעות, ירחיקו את הבקבוקים, יבטיחו לו מה שנקרא יין טוב, יש יין נקרא המערה, על שם המערה של לוט, יש יין טוב. יתנו לו כזה בקבוק, הבחור ישתה, אולי אז זה יעזור. חיכו כמה שעות, הבחור יתעורר ברוך השם. רבי אומר, רב זלמן, הצדיק! הפעם לא שמע כזה תואר, בטח בתמונות שם בסוכה, היה תמונות שלו, אני לא יודע מה. קיצור, זלמן הצדיק, תן ברכה שהמגפה תיעצר. הוא לא יודע מה אתם רוצים, אומר, מה אכפת לך? תגיד, המגפה תיעצר! אומר, יש היין טוב? אומר, כן, הראו לו את הבקבוק, אומר, המגפה תיעצר, ועכשיו בורא פרי הגפן שתה, והמגפה נעצרה על הרגע. על הרגע נצרה מגפה. הגבאים חוזרים בחזרה לבעל שם, אומרים, רבי, מה זה? רק אמר, כבר קיבלנו בזה, אמרו לנו צ'ק על הרגע, מי שגסף חזר לתחייה. מה זה הכוח הזה? אמר להם הבעל שם, טוב, אני אספר לכם סיפור. הבן אדם הזה עשה תוכנית חיסכון, הכוח לעבירה. יש הכוח לקשיש, הכוח לבקשיש, יש כל אחד תוכניות חיסכון בבנקים. זה עשה תוכנית חיסכון, הכוח לעבירה. שם כל שבוע כמה זלוטיס, עד שנהיה לו בשבוע רובלים, בשנה כמה עשרות רובלים, בעשור כמה מאות רובלים, היה צריך בוכתה של 500 רובלים, כדי ללכת לעבור עבירה. חסך הכוח לעבירה, כל פעם הוציא עם החשקומט שלו, הוציא החוצה את הטף, הסתכל, אומר, או, בעזרת השם עוד 5 חודשים הולכים לעשות עבירה, זה עולה 500 רובל, זה מרחם. יצא לדרך, ברוך השם, יש לו כבר בוכתה בשביל לעבור עבירה, בדרך הוא עבר ליד איזה כפר, מספר הבעל שם טוב, הוא שומע צעקות נוראות מתוך הבית, צעקות נוראות, אישה צורחת, תצילו! ילדים צורחים, צעקות נוראות! הוא יוצא החוצה, דופק בדלת, שואל, מה קרה פה? מה קרה? אמרו לה, אישה, מחר תולים את הבעל שלי. מה קרה? למה תולים אותו? הוא אומר, אנחנו צריכים לשלם לפריץ כסף, לא שילמנו כמה שנים, הוא תפס אותו, אמר, אם את לא מביאה הדיור כמחר כסף, מחר בבוקר הוא תלוי על העץ, ליד הבית, תמצאי אותו, חלס. אני אלמנה מחר, עם 10 ילדים יתומים, מי יעמוד בזה? מי יעמוד? אז אני צועק, הקדוש ברוך הוא יבוא עזרי. כמה אתם חייבים? שואל הבחור, אומר 500 רובל. זה בדיוק מה שיש לו כיס, בכיס לעבור עבירה. אומר, איפה זה הפריץ הזה? בוא איתי. הלך איתה לפריץ, אמר, כמה חייבים לך? אומר, 500 רובל, בבקשה, הנה שקית 500 רובל, כך, שחרר את האיש, חזר הביתה. אין כסף, אין עבירה, חוזר הביתה בלי כלום. אומר הבעל שם טוב, כל השמיים רעדו. כזה דבר? כזה מין פלא? בן אדם עושה תוכנית חיסכון לעבירה, לא נהנה, נותן את זה לשחרור פדיון שבויים, ככה נשלם לו שכר גם בעולם הזה. מה השכר שנתנו לו? אומר הבעל שם טוב, כל מילה שהוא מברך מתקיימת. כל מילה שהוא מוציא מהפה מתקיימת. כמה טוב היה לנו אחד כזה עכשיו, אה? בן פורת יוסף, היינו עושים לו לימוזינה עם וילה, והם מסדרים אותו, משדרגים אותו. כל מילה מתקיימת! אמרו בשמיים, אם כל מילה מתקיימת, הוא יכול להגיד, מחר במשיח. ונגמר הסיפור. והקדוש ברוך הוא, רבי חייה, אומרת הגמרא, רבי חייה ובניו, שרבינו הקדוש שלח אותם לפני התיבה, מה קרה? מה אמרו? כיוון שאמרו משיב הרוח, התחיל לשב רוח, אמרו מוריד הגשם, התחיל לרד גשם. כיוון שאמרו ונאמן אתה לחיות מתיים, רק השלמה, העולם התחיל לזוז, המצבות התחילו לזוז, המתחים, המתים התחילו להוריד את הלכלוך שיש להם מהתכריכים, התחילו להסתדר, אמר כאילו, מה? מי זה אמר את זה? אמר את זה, אליהו הנביא, אמר, מיד שלח הקדוש ברוך הוא מלאך בצורה של דוב, אומר את הגמרא, וכותב שמה, כותב שמה אמר שו, שדוב מלאך בצורה של דוב זה הממונה על הפרסים, הפרסים נקראים דובים, נו בעזרת השם פורים היום, יפה מאוד, שלח לו מלאך בצורה של דוב, והוא בלבל את המחשבה, והם לא כיוונו, זה חשב על ה... ונאמן, זה להחיות, והוא על המתים, הם לא התפללו ביחד וביטלו את זה, יפה מאוד. רבותיי, הגמרא הזאת זה רמרה פסניגרה. כדי להפסיק את התפילה של רבי חייה ובניו, צריכים לשלוח מלאך בצורה של דוב. לנו צריכים לשלוח דוב כדי להכניס אותנו לתפילה.
הם כדי להוציא אותם מהתפילה צריכים מלאכים של דוב. הוא השם, אנחנו לא צריכים דוב. יש לנו טלפון כזה קטן, זה רק קופץ במכנסיים, אנחנו כבר לא שם, ברוך השם. יצאנו מנאמן והחיות, אנחנו מיד, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. ברוך השם, כמה פעמים זה מנגן, ואני רואה אנשים באמצע 18, בלחש, לא בחזרה. בלחש! לירושלים איך ברחמים תשוב. ברוך השם, בסייעתא דשמיא. פעם אחת אמרתי למישהו, אמרתי לו, אתה לא מתבייש? הראיתי לו את המשנה, אפילו נחש כרוך על עקבו. לא יפסיק, אז הוא מראה לי את ההמשך, אבל הקרב מפסיק. אמרתי לו, מה זה הקרב מפסיק? הוא אומר, זה חמותי בטלפון, הוא אומר. אבל הקרב מפסיק, הוא אומר, אני יודע מי זה בטלפון, אתם לא הייתי עונה, זה הקרב אמיתי, זה מותר על פי הלכה בסייעתא דשמיא. רבותיי, אמרו בשמיים, מה, ניתן לו כוח של ברכה? הוא יגיד, מחר יבוא משיח, נגמר, לפני הזמן. נתנו בשמיים, יהיה לו כוח של ברכה, אבל ייתנו לו אהבס, אינסופית לטיפה המרה. כל יום, ברוך השם, שלם עושה 4-5 בקבוקים, עד שיגמר הבנזין, ובעזרת השם, ישתחרר. יפה מאוד. יוצא הכוח של הברכה הזאת, ברגע שאיר אותו, אמר, פסק המגפה, נעצרה המגפה. זה הסיפור שמובא בשבחי בעל שם, אתה מביא את זה הרבה מפילץ במאמרים על פורים. את הסיפור הזה אמר, אומר החידוש הערים. רבותיי, זה סיפור שהיה בבעל שם טוב. אבל זה סיפור שקורה כל שנה, כאן במקום הזה. למה? בפורים יש כוח שכל מה שאנחנו מוציאים מהפה מתקיים. ובבוקר אמור למלך, אתה אומר למלך. שמעת? אתה יכול להגיד למלך? אתה אומר למלך? המלך אומר לך. בפורים אתה אומר למלך. אני צריך את זה, ואני צריך את זה, ואני צריך את זה, ואני צריך משיח, ואני צריך נחת, צריך ילדים, ואני צריך פרנסה, ואני צריך שידוכים, ואני צריך... אתה אומר למלך! כל הפושט יד נותנים לו, זה הכוח, אתה פושט יד, נותנים לך. מה הבעיה, אומר החידוש הערים, סידרו לנו שנהיה שיקורים בפורים. למה? יכולים להציף את הפורים האלה בכאלה בקשות, אז מה אמרו בשמיים? אתה ברוך השם, תהיה כל הלילה, אתה תהיה עסוק. למה? קריאת מגילה, אתה מתפלל ב7, אתה גומר ב8:30, אתה חוזר הביתה, יש לך 5 ילדים להלביש אותם, אחד חיפושית ואחד חתולה ואחד מרדכי יהודי ואחד כהן גדול עם נשק או בלי נשק. כל אחד בגלל המצב הביטחוני, ראיתי כבר כהנים גדולים עם נשק שלוף, ברוך השם, סייעתא דשמיא, היום באו לבית הכנסת עם אקדחים, כל הכהנים הגדולים, ברוך השם, בגלל המצב הביטחוני באוקראינה, אני יודע, כל אחד בא לי, עם איזה אקדח, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, נו, אז יש לך גם ילדים, ו75 משלוחי מנות, ש90 מתוכם תקבל בחזרה, ברוך השם, אתה מסתובב, חזרת ב2, גם מזיע, גם רטוב, גם עזבני, והולך לאכול סעודה, ושותה ונגמר היום, חלאס, לא ביקשת כלום. אז מה עושים? שיתר לך, עד אלו ידע בן ארור אמן ברוך מרדכי, אתה לא מבקש שום דבר, כי אין לך זמן לבקש, אין לך זמן להתפלל, אתה לא מרוכז. הדרך היא אחת ויחידה מה שאתם עושים עכשיו. להיות נאורים כל הלילה, כבר אין שום דבר עד הבוקר, מה נשאר לכם? שעתיים עד הבוקר. עוד שעתיים כבר יש בוקר, כבר יש פה בסיקים בחדר הזה, עוד 3 שעות אתם יכולים להיכנס פה. עכשיו ללכת הביתה, לגמור את כל התהילים, וכל הפושט יד נותנים לו עכשיו לבקש. מה משנה, תוך שאכפת המשלוחי מנות, איך אתה מגיע? אתה מגיע ככה כמו נינג'ה, מה אכפת לו? אבל עכשיו אתה יכול לבקש, אתה יכול להתפלל לקדוש ברוך הוא, זה הזמן. בואו ננצל את היום הזה, בואו ננצל את השעות האלה שיש לנו עד הנצח המה. נבקש מהקדוש ברוך הוא בקשות, כל אחד מה שהוא צריך. והקדוש ברוך הוא יראה שכל הפושט יד נותנים לו. נבקש מהקדוש ברוך הוא שיסיר חרון אפו מעלינו, ונזכה כולנו לגאולה השלמה, כל אחד במה שהוא צריך. הקדוש ברוך הוא ייתן לכולם שידוכים טובים, בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא ייתן לכולם זרע של קיימה, בריאות איתנה. פרנסה טובה, נחת מהילדים, ונזכה כולנו לגאולו השלימו במהירו ביומנו, אומן ואומן. בוא נגיד פרקי תהילים בעזרת השם לתשועת עולמים. שיר המעלוי, ממה נקים כרותיך אדוני, אדוני שימו בקולי, תהיה נותך קשובות לכל תחנונוי. אם אבוי נוי תשמור יו, אדוי נוי מי אמון. כי הם חועש לכל למען תיבורא. כי ביסי אדוי נוי כיסו נפשי ולדברו יחלתי. נפשי לאדוי נוי משומרים לבויקר, שומרים לבויקר. יחזור
יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד, והרבה עמו יפדוס. והוא ימדה את ישראל מכל אדוני שלום. שיר אמר, אלוהי זה סוענה, ילאורי נאי נבוא יזרי. עזרים עם אדוני, אוי זה שמיים בורן. אל ייתן עמו ישרק לכו, אל יונום שם לכו. הנה לא יונום ולא ישון שמר ישראל. אדוני שם לכו, אדוני צילכו על יד ימינכו. יוי מר השמש לא יקקו וירח בנו אלוהו. אני לא ישמוכו מכל רוא, ישמור רסף שכו. אני לא ישמור תשכו ואיכו מהטוב ועד אלוהו. אחינו כל בית ישראל, הנתונים בתור ובשביו. אוהב לי בן מיום ובמקום, עוקב ירח עליהם השבוע. אשתור והגולו בזמן קורא בימור נאמר, אומר, למכנה ונקה שאומר רוצה כוסבוך לזעק את ישראל. לפי כך אם עולם שלו, מצווה שנאמר, אז אני לא חופש למען צדקו ידי תרוע וידיר. שבר החמישי נעבור מצו